בוקר טוב, יום רביעי, מסכת גיטין, דף כ"ב עמוד א'. הגמרא גולשת לסוגיות של הלכות קניינים והלכות במידה מסוימת מעשרות ושמיטה בעציצים וזרעים, וזה כל כך מקסים לראות את הגלישה שגולשים מנושא לנושא. אחד הנושאים שהגמרא עוסקת בהם היא כאשר הנקב של העציץ הוא בארץ ישראל והנוף בחוץ לארץ. אביי אמר, בתר נקבו אזלינן. רבא אמר, בתר נופו אזלינן. לכאורה, המחלוקת היא סביב השאלה, מה קובע את מעמדו של העציץ? האם הנוף, המקום שבו הענפים יוצאים, או החור? לכאורה זאת משנה. המשנה אומרת שאילן שנטוע בארץ ישראל ונופו נוטה לחוץ לארץ, הולכים אחרי עיקרו, וככה פסק הרמב״ם. אז אם כן, לכאורה, מה יש כאן להתווכח בין אביי לבין רבא? אז המשנה למלך אומר דבר מאוד מעניין, שאביי סובר שכשהעציץ העציץ נקוב, העציץ נחשב כאילו כולו מונח בארץ ישראל, כאילו נטוע בארץ ישראל. אבא אומר, דווקא כשהוא נטוע בארץ ישראל, שאז היניקה היא משמעותית, אז הנוף הולך אחרי העיקר. אבל בעציץ, עציץ לא נקרא ממש נטוע, כי היניקה שלו היא יותר קלושה. אז מכיוון שהיניקה יותר קלושה, אז כן הלך אחרי הנוף, שזו הבחנה מעניינת. החזון איש הציע הבחנה אחרת. האם מה שקובע, האם יניקת השורש היא העיקר, או יניקת הנוף היא העיקר? כלומר, ברור שהכל ניכר אחרי היניקה העיקרית. אז אם השורש הוא יונק את העיקר, אז גם הנוף נגרר אחריו. אבל אם הנוף הוא העיקר, אז גם השורש נגרר אחריו. את זה אני מבין, אבל לכאורה לא ברור לי, הרי אחרי שהמשנה אומרת שהולכים אחרי העיקר, על מה הם נחלקו את הנקודה הזאת, לא התברר לי מדברי החזון איש מה ההבדל, בניגוד למשנה למלך. הרמי בריסק רצה להגיד שהנושא הוא לא מה העיקר, אלא הנושא הוא מהו קדושת ארץ ישראל בפירות. לדעת אביי, קדושת ארץ ישראל נקבעת לפי היניקה, ואם היניקה היא מארץ ישראל, אז לכן הם חייבים במעשרות. ולדעת רבה, המקום הקובע הוא המקום שבו בפועל הפירות גדלים. זה שכשישריש כולם מודיעים שהולכים אחרי הנקב, בגלל שאז זה נקרא כאילו הנוף הוא כבר בתוך הארץ. טוב, נו, אני עדיין לא רואה את ההבחנה בין העץ לבין ה... נושא אחר שבו דנו הראשונים והאחרונים, זו השאלה של הקנייה של הזרעים. הגמרא אמרה שאם אדם רוצה למכור את הזרעים לבעל העציץ, הוא לא קנה עד שיחזיק בזרעים. לכאורה, הקניין שהכי היה מתאים שיחול כאן זה קניין חצר. הרי העציץ מכיל את הזרעים בתוכו, אז למה שקניין חצר לא יועיל? תוספות אומר שכנראה אין קניין חצר מועיל בקרקע. מכיוון שהזרעים הם נחשבים כמו קרקע, אז לכן קניין חצר לא מועיל שם. באמת, מסתבר שזו מחלוקת גדולה באחרונים. הר שמח למשל טוען שאומנם קרקע כן נקנית בקניין חצר, והסיבה שלא קונים זרעים בקניין חצר, בגלל שהם יונקים מהקרקע, אז ממילא זה לא נחשב שהציץ הוא החצר שלהם. כאילו זה, הם מונחים על איזה מטלית שעל גבי זרעים, שאז המטלית הזאת היא לא נחשבת כחצר שלהם. שמואל רוזובסקי רצה לטעון, לא, שבאמת הם לא קונה, קרקע לא קונה, אבל באמת למה? זה ש... חצר לא קונה רק מה שהונח בחצר אחרי שהחצר הייתה שלו.
אבל אם החצר הייתה קיימת קודם, כלומר, אם הזרעים, אם היו מונחים בחצר לפני שהיא הייתה שלו, אז חצר לא תקנה אותם. וממילא זה המצב כאן. שלום, שלום.